ברוכים הבאים. קחו את הזמן להתמקם בישיבה נוחה, רגליים כבדות, גב זקוף. אנחנו נתחיל בהתבוננות בנשימה. נשים לב לתחושות שעולות מהגוף. כל שאיפה בטח הזה מתרחב, כתפיים כבדות רחוקות מהאוזניים. נפקח את העיניים אם עצמנו ונתחיל בסיבובים עם הכתפיים. שאיפה נרים את הכתפיים, נשיפה נוריד. שאיפה, כתפיים מתגלגלות לכיוון האוזניים, נשיפה נוריד. נרגיש את השכמות מתקרבות זו לזו. עוד פעם שאיפה, נרים את הכתפיים, נשיפה ניתן למרפקים להיות כבדים. נתחיל להניע את מפרקי כפות הידיים, נשלב את האצבעות, נניע לכיוון אחד ולכיוון השני, נעיר את המפרקים, נכין אותם אל התרגול, נמתח את הזרועות קדימה, אצבעות שלובות, נרגיש את המתיחה בשתי הזרועות, נשחרר את האחיזה ונשלח את זרוע השמאל קדימה, נכוון את האצבעות מעלה, נמתח אותם כלפי הזרוע. נעשה את אותו הדבר על זרוע הימנית, נמתח את האור שבין האצבעות, ממש נרגיש אותו. נמתח את האצבעות לכיוון התקרה. נשים לב למה שקורה בזרוע הימנית. נמתח את האצבעות בכיוון הנגדי, נוריד אותן כלפי הרצפה. נעשה את אותו הדבר על הזרוע השנייה. ונתחיל להניע מפרקי כפות הידיים. נשלב שוב בין האצבעות ונעבור לעמידת השש. כאן חשוב להתייחס למספר דברים. אז אנחנו נמקם את עצמנו כך ש... המפרק כף היד מתחת לכתף. אנחנו נשים לב שמפרק האגן מעל הברך, עמוד השדרה ארוך, גב ישר, בטן אסופה פנימה, מבט מטה, צוואר ארוך, בשאיפה נרים את המבט למעלה, אגן עולה, בית חזה פתוח, נשיפה, נוריד את הראש, נעגל את הגב, מבט אל הירכיים, שאיפה, שוב נרים את המבט, נגלגל את הישבן למעלה, נשיפה אל ההתכנסות. נעשה את זה עוד מספר פעמים לפי קצב הנשימה. שים לב למנח של הזרועות, הרגליים, שים לב שמרפקים לא נעולים, שים לב שכפות הידיים לוחצות את המזרן. מהפעם הבאה נחזור, נאשר את הגב. למי שיש בעיה עם הברכיים או מרגיש איזשהו כאב באזור הברך, יכול לקפל את המזרן וליצור לעצמו בסיס מעט יותר רך ונוח בשביל הברכיים. אנחנו נגלגל את הבעונות ונתרגל עכשיו את הכוח של הבטן. אנחנו נכווץ את שרירי הבטן פנימה, נוודא שאנחנו משתמשים בכל החלקים של כף היד. אנחנו לא שוכחים את הבסיס ומרימים את הברכיים, נוודא שהבטן חזקה, יציבה. אנחנו נושמים כאן. ונוריד. את הברכיים למטה, הגן הולך אחורה, אנחנו יושבים על העקבים ומתחילים להזיז את מפרקי כפות הידיים. נחזור לעמידת השש, נמקם ברכיים מתחת לעצמות הגן, כפות ידיים מתחת לכתפיים, נתחיל לסובב את האגן בסיבובים קטנים לצד אחד,
ולצד השני, אם אני יכולה לעשות את זה ביוטיוב, גם אתם יכולים לעשות את זה בבית. ועכשיו נמקם את המרפקים היכן שהיו כפות הידיים. מרפקים מתחת לכתפיים, נצעד מעט עם הברכיים אחורה, ונתחיל להוריד בהדרגה את בית החזה לכיוון הרצפה. אם המצח מגיע אל המזרן, נשאיר אותו שם. נגלגל את הזנב מעלה. אם יש לי מישהו בלוק או קרית בהישג יד, אנחנו נמקם את החפץ שבחרנו בין שתי כפות הידיים. נשים לב שהמרפקים נמצאים באותו קו עם הכתפיים, זרועות מקבילות זו אל זו. הן לא בורחות לצדדים ולא בורחות פנימה. לחלופין, אפשר להשתמש בבלוק כדי לתמוך במצח, להביא את הרצפה קצת למעלה. נוודא שאנחנו משתרשים היטב אל הזרועות, אל כל החלקים של כפות הידיים ואל כפות הרגליים, הברכיים שנמצאות על הרצפה. הזנב מתגלגל למעלה ואנחנו יכולים לדמיין ממש חוט שמושך אותנו למעלה. זה גב בהקשתה ונתחיל לאט לאט לצאת, לגלגל את הגב, להתקדם עם הברכיים מעט קדימה. נחזור לעמידת השש, שוב נתמקם. כפות ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לעצמות האגן, גב ארוך. נניח את כף יד שמאל באותו קו של כתף שמאל, ובשאיפה נרים את הזרוע הימנית למעלה, נפתח את בית החזה כלפי התקרה. אפשר להניח את היד על המותן. נשיפה. נמקם את כף יד ימין במקום כף יד שמאל, נשים לב שאנחנו דוחפים עם כל החלקים של כף היד. בשאיפה נצמח עם הזרוע השמאלית למעלה, אפשר למקם אותה כמובן על המותן גם בצד הזה. נשיפה, נחזיר את כף היד, נחזור לעמידת השש. נגיע לישיבה, כל ישיבה שנוכל לנו זה יכולה להיות ישיבה על העקבים. נצמח עם הגב גבוה, נשום. אם הישיבה הזו פחות נוחה לנו, אפשר לעבור לישיבה בסיכול רגליים. ניקח שאיפה, נביא את כפות הידיים מול בית החזה. אפשר להוריד מעט את המצח, להרגיש את המתיחה בצוואר. וכאן נסגור את התרגול. תודה רבה.